לוביסט הוא בעצם אדם שנזכר על ידי, הוא בעצם מקדם אינטרס של מישהו תמורת תשלום. עכשיו, מי הלוביסטים שעובדים היום בכנסת? קודם כל, לפני הכל אני רוצה לעשות הקדמה ולומר, תמיד יש את אלה שאומרים למה בכלל יש לוביסטים, בכל העולם המודרני, בכל המדינות הדמוקרטיות, לובי הוא מוסד חוקי. זה מותר לעשות לובי וזה בסדר שיש לובי, כי למעשה אפשר לטעון שכל אדם שמנסה לשכנע נבחר ציבור בדעותיו, הוא סוג של לוביסט. גם אם אתה, לא יודעת מה, חבר מועצה מרעננה, ואתה עכשיו נפגש עם חבר כנסת מאן דהוא כדי לשכנע אותו שאתם רוצים, לא יודעת מה, לעשות כיכר באחוזה, נושא בקיוט. אתה למעשה עכשיו מהווה לוביסט של המטרה הזאת, איך שלא תסתכל על זה, נכון? אז על פניו, כל אדם שמנסה לשכנע נבחר ציבור בדעותיו לטובת האינטרס שלו, הוא לוביסט. אבל מה הבעיה? הבעיה היא מה קורה, מה קורה כיום. אז היום לוביסט בעצם, אותם 107 לוביסטים, אנשים שהם עבדו בעבר בכנסת או כעוזרים פרלמנטריים, או כיועצי שרים, או כעובדי סיעות, אנשים היו עוזרים הרבה מאוד שנים במערכת, מכירים חברי כנסת לשעבר, נכון? אנשים שמכירים את המערכת היטב, מכירים את המערכת הפרלמנטרית, מכירים את הקשרים, יודעים איך הדברים עובדים. זה עולם שלם של חוקים שהאדם הפשוט, לא במובן המתנשא של העניין, אלא פשוט האזרח שלא מתעסק בזה ביום יום, לא מכיר את איך המערכת הזאת עובדת, כי זו מערכת סבוכה עם חוקים משלה. ונכון, והם יודעים איך להשתמש, החל בכלים הפרלמנטריים האלמנטריים שכל אחד, אתה יודע, דברים, החל משאילתה וסדר דין מהיר, וכלה בדברים היותר מתוחכמים של איך לסגור פה, לסגור שם, את כל הדברים שמאחורי הקלעים. עכשיו, אנשים שהם אנשים ברובם מוכשרים מאוד, נעימים, אל תדמיינו לכם איזה דבידה שאומרים לוביסט, שאתה אנחנו מדמיין לך כבר, נהיה לך, נהיה איזה מושג שלי שאתה מדמיין איזה מישהו עם שטן, לא, זה אנשים טובים, איכותיים, יודעים לשכנע, יודעים להסביר, הידע נמצא בצדם, הרבה מאוד פעמים, כי הם שחקנים חוזרים במערכת, בניגוד לחקים שמתחלפים כל שנתיים עם עוזרים פרלמנטריים חדשים, שבאים ולא יודעים שום דבר וצריך להסביר להם הכל מאפס, מי שהרבה פעמים יכול להסביר להם זה דווקא הלוביסטים שמכירים את כל המערכת היטב. עכשיו, מה בעצם קורה? למה זה לא בסדר? זה לא בסדר כי המצב שנוצר שיש פער ענק בנגישות לחברי הכנסת. כי מי שיש לו כסף לזכור את הלוביסט, אתם יודעים כמה עולה לוביסט? ריטיינר חודשי, אם אתה שוכר לוביסט לטווח ארוך, שאתה מצליח בלי התחייבות כאילו ללא הגבלה, זה עולה לך כממוצע 20,000 שקל לחודש. סביר להניח שלא, אם אתה לוקח לפרויקטים אד הוק של משהו ספציפי, מאות אלפי שקלים. לא אני ולא אתה לא יכולים לשלם למשרד לובי. כיום יש 4 משרדי לובי גדולים, מרכזיים, שזה פוליסי, גלעד, אימפקט וגורן אמיר, שהם 4 המשרדים שבאמת כוללים עשרות אנשים עם בק אופיס ומחלקת מחקר ויחצנים וכל שרשרת המזון, וחוץ מזה יש הרבה מאוד לוביסטים חופשיים שעובדים פרילנס ומשרדים קטנים יותר, מגוון כזה או אחר. עכשיו, מה המצב שנוצר? בגלל שאנחנו לא יכולים לזכור אותם, מי שכן יכול לזכור אותם זה החברות הגדולות. בעלי הממון, הטייקונים, מי שיכול לשלם את הכסף. אז מה, למה שאנחנו מסתכלים שוב ושוב על ההחלטות שמתקבלות, ואתה קורא בעיתון ואתה פותח ואתה אומר, איך זה יכול להיות? למה זה נפל? ולמה הרפורמה הזאת נכשרה? ומה קרה פה? ומה קרה שם? ומי שמכיר את האינטרסים מאחורי הדברים יודע שיש פה בחישה של מי שיכול לשלם כסף תמורת העובדה שהאינטרסים הכלכליים שלו יקודמו. עכשיו, אני ואתה לא משלמים על זה, ואתה אומר, רגע, אבל יש לי 120 ח"כים שיושבים שם, נבחרי ציבור, זה התפקיד שלהם, לא? אז נכון, אז קודם כל חשוב לי מאוד להבהיר שבניגוד לבונטון ששורר, יש הרבה מאוד ח"כים מאוד טובים בכנסת. נבחרי ציבור שבאו לשרת את הציבור, באו לעשות דברים טובים, אפשר להתווכח אם זה לטובת הציבור שהם מייצגים, נבחרו ספציפית, אם לטובת הציבור הרחב, זה כבר ויכוח אחר, אבל באמת אנשים שברובם רוצים לייצג את ה... רוצים לעשות עבודתם נאמנה. מה קורה בדרך? מה שקורה בדרך זה שמבחינה פרקטית, המערכת כמו שהיא היום בנויה, בלתי אפשרי עבור ח"כ מן השורה, שבסך הכל 120 ח"כים, חלקם, תוציאו ממשלה, תוציאו שרים, תוציאו כמה, נשארים לכם בערך 90 שצריכים לתפעל ועדות וכדומה. כל ח"כ חבר באיזה 5-6 ועדות. צריך לרוץ מדיון לדיון. צריך להיות בקי, זה לא ריאלי להיות בקי בכל כך הרבה נושאים, בכל כך הרבה סוגיות. אז יש כמה פנים של בעיות. א', זה שאתה מגיע לדיון ואתה רוצה להיות בקי, מי מספק לך את המידע? מי נותן לך את הידע? הרוב הידע נמצא אצל בעל האינטרס, ותכף אני אתן לך גם דוגמאות קונקרטיות. ב', יש את הקטע של באמת להתבלט. היום הכנסת היא קצת, היא משמעותית חלשה יותר מהממשלה, וכשח"כ רוצה להתבלט, איך הוא מתבלט? הוא צריך הצעות חוק טובות, נכון?
צריך להגיע להופיע בתקשורת. ואז מגיעים לוביסטים כאלה אחרים, ואומרים לו, הנה, בוא ניתן לי הצעת חוק מצוינת, כתובה, מוכנה, אני אסדר לך, אני אעזור לך להתפרסם את זה בתקשורת, זה ייתן לך את הבמה של זה, ועל פניו מציגים לו את זה כהצעת חוק שאתה לא בכך יודע מה האינטרס שעומד מאחורי זה, ושעומד מאחורי זה, עכשיו אתה עוזר ספציפית לפרטנר או לאורנג', לא, זה נראה לך כמו משהו ש... לא יודעת מה, אנטנות סלולריות זה משהו לגיטימי לזה. עכשיו בואו ניתן לכם דוגמאות קונקרטיות, כדי שתבינו על מה אני מדברת איתכם, כשאני אומרת מה זה הדיבור גבוהה גבוהה שהידע לא נמצא. ניתן לכם דוגמה קונקרטית עם מה שהיה לנו עם לובי 99, ותכף אני אסביר גם את מה אומר לובי 99. לובי 99 היה, זה בעצם אנשים שאת חלקם הבנתי שאתם מכירים פה, יאיה פינק, שהיה ראש המטה של שלי יחימוביץ', תומר אביטל, אם יצא לכם לשמוע עליו מהימים של שקיפות. כן, חנה, שהיא אחת משבעת המייסדים. יש שבעה בעצם, אנשים שבעצם באו ואמרו, אנשים שבאו ואמרו, למה, בוא נעשה דבר שהוא לכאורה רעיון מופרך, בואו נזכור לוביסט שישרת את טובת הציבור ואת האינטרס הציבורי הרחב אל מול כל הלוביסטים שעובדים לטובת האינטרסים המסחרים. עכשיו, זה רעיון נשמע מופרך, כי באמת רק לא מזמן היה כתבה בעיתון סטירי אמריקאי, שעשו כאילו כתבה סטירית מצחיקה, What if the American people would have hired a lobbyist? כאילו ממש עשו מזה צחוקים של מה קורה ועשו מזה מערכון, ופה אנחנו באנו ועשינו את זה דבר אמיתי. המחשבה הייתה, בואו נתמקד בנושאים שבעצם בצד השני מול הלוביסטים, לא עומדים מספיק, לא עומד אף אחד מנגד. עכשיו אני רוצה לתת לכם דוגמה קונקרטית מה היה הדבר הראשון, ככה לובי 99 התחיל לפעול בעצם החל מאוקטובר האחרון, המושב האחרון, וזה התחיל ככה בבום עם ששינסקי 2. אני אסביר לכם בדיוק מה זה. ששינסקי 2 זו ועדה שאחרי ששינסקי 1, ששינסקי 1 זו ועדה שאז כינסו לטפל בנושא של הגז, אוקיי? בעקבות ההצלחה של הוועדה אמרו בואו נכנס ועדה שתטפל, שתבדוק, פרופסור ששינסקי, שהוא מומחה אחד הגדולים בעולם למיסוי, שיבדוק מה קורה עם נושא של תמלוגי הטבע ממשאבי ים המלח. כימיקלים לישראל, חיל, שמחזיקה את הזיכיון באופן בלעדי כבר משנת 1960 ומשהו, ויש לה את הזיכיון עד 2030. הם שולטים באופן בלעדי במחצבי ים המלח, שנכרה שם אשלגן, מגנזיום, חומרים נוספים, כאשר האשלגן הוא המוצר הרווחי ביותר. עכשיו רק לסבר לכם את האוזן למה זה צרם למקבלי ההחלטות, כי מ-2006 עד 2012, אם תפתחו את הדוחות הציבוריים, החברה לישראל היא חברה ציבורית, כימיקלים לישראל נשלטת על ידי חברה לישראל, אוקיי? אתה פותח את הדוחות ואתה רואה, הדיבידנד השנתי, שזה אומר הרווח הנקי, הממוצע, שחולק לשנה, לבעלי המניות, מישהו יכול לזרוק סכום? 1.2 מיליארד שח לשנה, כשמתוך זה כמה קיבלה המדינה? לא, קיבלה, אבל כמה? 60, בממוצע של 60 מיליון שח לשנה. זה היה הממוצע. ביחס למיליארד שתיים, זה פחות או יותר היה היחס, שכל מי ש... אתה יודע, כל מי שעיניו בראשו ושכלו תקין אומר משהו פה לא בסדר, מדובר במשאבים שלנו, של הציבור, ים המלח הוא זה שנפגע, ואיכשהו אנחנו לא רואים את הכסף. עכשיו, מחיר האשלגן עלה, מחיר האשלג עלה בשנים האלה בעשרות אחוזים, מאות אחוזים, ואנחנו פשוט לא ראינו מזה שקל, כי נוסחת החישובים של התמלוגים לא כללה את ההבדלים במחירים. ואז אמרו, בואו נבדוק את זה, וכינסו ועדה מקצועית עם הפרופסורים הכי מובילים, הביאו את קרן המטבע הבינלאומית שתבדוק את זה, ועשו שנה ועדה, והגיעו לנוסחה. הגיעו לנוסחת חישוב שהיה את ההמלצות דוח ביניים, שכבר בא להמלצות דוח הביניים, כימיקלים ישראל הפעילה משאבי לחצים מטורפים, ועשתה לובי מטורף כנגד ההמלצות האלה, וכבר אז מההמלצות הביניים להמלצות הסופיות, זה הפך להיות, זה רוקח ב-100 מיליון שקל. זה אומר שאם היה אמור להיות מס של 400, היה אמור להיות מס של 500 מיליון שקל לשנה, זה כבר ירד ל-400 מיליון. אבל בוא נגיד שהגענו ל-400 מיליון ונסביר משם. שתבינו שהמליצו על מיסוי החל מ-14% תשואה. עכשיו אני לא יודעת כמה אתם בקיאים, אני לא אלאה אתכם, אבל שתדעו שמבחינה עסקית, חברה שמרוויחה 8, שמישהו היה אומר לך, אתה פותח חברה ואני מבטיחה לך 8% תשואה, לא היה איש עסקים אחד שלא היה חותם לך, עכשיו אני לוקח. זה המון כסף. פה מדובר החל מ-14% תשואה, אנחנו נתחיל למסות אתכם, וגם באופן הדרגתי, שזה מדובר לקחת מהשומן של השומן, זה כמו שאני אקח לכם, כאילו, תביא לי קצת מה-love handles, כאילו, תכבד אותי מהשומנים של השומנים, ועל זה כימיקלים ישראל הרימה כל צעקה, ואמר, אנחנו נפטר עובדים בנגב, ואנחנו נסגור מפעלים. עכשיו, מה הקשר בין זה שאני לוקחת לך מהשומן, לבין זה שאתה סוגר מפעל? אין שום קשר. אבל
כדי להפעיל לחצים, הכל לגיטימי. עכשיו אני לוקחת אתכם בראש, תיקחו קצת אחורה לאוקטובר האחרון, אני לא יודעת אם אתם מצליחים לזכור, כל פעם שהדלקתם טלוויזיה, דקה לשמונה שלפני החדשות, דקת הפרסומת היקרה ביותר בטלוויזיה, ביום, אפילו גם כולל יום שישי, רואים פרסומת, יש כזה, היה כזה מין עלה מטפס, ורשום לך, חיל, עושה בשבילך, וכל היום יש לך כזה מצרים לך, את פותח ברדיו ושומע פרסומות, כימיקלים לישראל, מעסיקה, כזה, ואתה כל היום אתה רק מוקף בכל הטוב הזה, במוזיקה החיובית ובפרחים, ואתה אומר, בוא'נה, איזה בר מזל אני שיש לי את חיל בישראל, כי אני לא יודע מה עשיתי טוב שזה מגיע לי. אבל מי שרוב האנשים, ובערך 99.9% מהאוכלוסייה, לא ידעו שהסיבה לקמפיין המסיבי שהיה אז בתקשורת, היה כי באותו הזמן, באוקטובר, נפתח בוועדת הכספים הדיון על מסקנות ועדת ששינסקי 2, שדיברו האם להטיל מס רווחי יתר על כימיקל מישראל, שמדובר בסכומים של 400 מיליון שקל בשנה מס. אז מה זה בשבילם לזרוק כמה מיליונים על קמפיין תקשורתי? כשמדובר בסכומי עתק שהם צריכו לשלם מס. עכשיו, בואו נפעיל קצת את הראש. כשאתה עושה קמפיין תקשורתי כל כך מטורף, מי מושפע מזה בעיקר? תחשבו רגע, מעבר למובן מאליו שזה הקהל הרחב שחושב, וואי, איזה מזל שיש כימיקלים לישראל. התקשורת, למה התקשורת? יפה מאוד. התקשורת, כשאתה זורק מיליונים, וקונה את הדקות הכי יקרות, ומפרסם בדקות הכי יקרות של הרדיו, אתה מזכיר לעורך של הערוץ, ולבעלים ולמנכ״ל, לא לעורך בעיקר. אתה מזכיר להם איפה מרוחה החמאה. ולהוכיח לכך, מתן חודרוב עשה כתבה לא מחמיאה על חיל בערוץ 10. באותו רגע, ניר גלעד, שתכף נדבר עליו, שהוא יושב ראש כימיקלים מישראל, הרים טלפון, כאילו, למנכ״ל ערוץ 10, יוסי ברצ'צ'ובסקי, יוסי נקרא לו, לשם הדיון. ואמר, אני סוגר לכם, אני סוגר לכם את המימון, אני מפסיק את המימון. והוא אמר, ויוסי אמר, תפאדל, אני לא מפחד. הפסיק את הקמפיין. כתבה לא מחמיאה, 3 מיליון שקל קמפיין, זה הרבה כסף. תחשבו, עוד ערוץ 10, גם אז נאבק על חייו, 3 מיליון שקל סגר בלי למצמץ. עכשיו, גם אם אתה לא רוצה שזה ישפיע לך כמנכ״ל ערוץ וזה, זה משפיע. זה משפיע על הסיקור, זה משפיע על איך אתה מסתכל על הדברים, זה משפיע על הטון הסיקור שלך. עכשיו בוא נחזור שנייה לאותו ניר גלעד, יושב ראש כימיקלים לישראל. מי שיכול לתת לי מספר כמה הוא חושב שהייתה המשכורת שלו ב-2014 כולל בונוס? תזרקו מספר. 5 מיליון, זה היה הכי גבוה ששמעתי פה. יש מישהו שרוצה לתת הימור יותר גבוה? 15. עוד מישהו יותר גבוה? 43 מיליון שקלים, נכון, ל-2014, על פי דוחות ציבוריים. עכשיו, אתה אומר, 43 מיליון שקל. אתם בכלל שומעים את הסכום שאני אומרת לכם? גם הבן אדם הכי גאון, מוכשר. עכשיו, מי זה ניר גלעד? הוא היה החשב הכללי לפני מספר שנים של האוצר. ועוד בימי החשב הכללי, וזו אחת הסיבות שמתן חודר בסע שם בכתבה, והוא לא אהב את זה, הוא נתן מתנות לאחים אופר, הוא נתן להם איזה הטבות לאחים אופר, ודקה אחר כך שהוא עבר, סיים תפקידו, עבר להיות מנכ״ל חברה לי, עבר להיות מנכ״ל כימיקל מישראל, ואחר כך עבר להיות היו. מה זה? נכון, יש הרבה מאוד, לצערי לא מעט, אבל בואו אנחנו כרגע מדברים עליו, כי הוא פשוט דוגמה ש... אתה יודע, אפשר עם דוגמאות לעשות אינדוקציות, מה שנקרא. ובעצם אותו ניר, הוא השתמש, הוא הפך להיות היו"ר, ובעצם אני בעיניי רואה את הסכומים המטורפים האלה שהוא קיבל, כי הוא פשוט כלי הברק של עידן עופר. כי בדיונים על ששינסקי 2, אף אחד לא עז להעלות השם עידן עופר על שפתיו, כי הכל היה ניר גלעד. כשהעזתי להגיד משהו על עידן עופר בדיון לפרוטוקול, קיבלתי צרחות כמו שלא קיבלתי, זה מופיע הכל בפרוטוקול, למרות שבפרוטוקול אפשר לשמוע את הצרחות, אבל קיבלתי צעקות של איך אני בכלל מעיזה להעלות השם עידן עופר על שפתיי. אז אם אתם שואלים על מה זה, לדעתי זה הקטע, אבל בואו נדבר שנייה על מה שהיה שם בחודש וחצי של הדיונים האלה בוועדת הכספים. משרד האוצר התלונן, אנשים באוצר התלוננו שלא זוכרים כאלה לחצים שהופעלו עליהם. לובי מטורף, פגישות, שוב ושוב, עם שר האוצר, עם העוזרים, עם החשבים, עם הפקידים, עם כל הח"כים של ועדת הכספים, שוב ושוב ושוב. שוב פגישה ועוד פגישה ועוד פגישה, כמה אתם צריכים להיפגש? עכשיו, נשאלת השאלה, את אומרת למה? ואז את אומרת, חק אומר, תקשיבי, הוא בא ואומר, מציג לך טיעונים, טיעונים מהם, הוא מדובר בן אדם מאוד מאוד חכם, אנשים מאוד מזמרים, תקשיב, את פוגעת לנו בחברה, את פוגעת
בתעסוקה של הנגב. את בגללך, אני אראה לך איך לפי המספרים, אני בגללך עכשיו הולך לפטר 300 עובדים בנגב. את תלכי להסתכל עליהם בעיניים? עכשיו, שמישהו בא ולחבר... יש לו גם עוזר פעל, פרלמנטרי, מקבל מסורת. הוא לא יכול לעשות תחקיר. אוקיי, אבל אני שואלת שהוא לא יכול לעשות תחקיר, אז בואי, באמת, למה עוזר פעל לעשות תחקיר? בואי נראה מדובר, אז בואי אני אספר לך. מבחינה ריאלית, כמות הניירת של שישינסקי 2, אני ישבתי וקראתי מעל 800 עמודים של דוחות, אוקיי? של דוחות, של הערות, של סיכומים. זה כמות חומר מטורפת, וזה גם כמות חומר ברמה מאוד גבוהה. זה כל מילה שנייה, זה מיסוי דיפרנציאלי, רגרסיבי, זה משמעות, נוסחאות. האדם הממוצע, גם עוזר הפרלמנטרי המוכשר ככל שיהיה, לא יישב ויקרא 800 עמודים, זה פשוט לא ריאלי. ואז מה ש... העוזר הפרלמנטרי רואה את השורה התחתונה, 43 מיליון שקל. איך הוא רואה? איפה הוא רואה? בשביל זה הוא צריך לפתוח את הדוחות, בשביל זה צריך להיות עוזר פרלמנטרי שיהיה לו את הזמן לפתוח את הדוחות, שיחשוב על זה, שהוא צריך לדעת לקרוא את הדוחות, לא כולם יודעים. אבל עכשיו גם יש רק שני עוזרים פרלמנטריים, היום יש שלושה, אבל היו רק שניים, שצריכים לעשות מיליון דברים, זה פשוט לא ריאלי. ואז מה קרה? ובואו אני אסביר לך למה פה אנחנו נכנסים לתמונה ולמה זה חשוב. אני רוצה שתסבירי, כי באמת, כי מה שקרה, את מגיעה שמגיעים לדיון, והמידע היחיד שמוצג לך, והנתונים היחידים שמוצגים לכם, על ידי הכימיקלים לישראל, כי הם היחידים שיש להם את המידע. ואז מציגים לך נתונים, נרגילה, מצגת, אני יושבת בישיבה הראשונה, עכשיו אני עשיתי את כל שיעורי הבית, אוקיי? ישבנו וקראנו מאות, ישבתי וקראתי מאות עמודים, ומה עשינו? תמצטנו. תמצטתי לנייר עמדה של שלושה עמודים נגישים, לא הכנסתי פעם אחת המילה, לא דיפרנציאלי, לא אגרסיבי, פשוט, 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 שלושה עמודים, ולשלושה עמודים עשינו תקציר מנהלים של חצי עמוד למי שאין לו זמן לקרוא, ושלחנו את זה לכל הח"כים של חברי ועדת הכספים, לעוזרים הפרלמנטריים שלהם. אתם יודעים כמה אני יכולה לראות לכם טלפונים וסמסים ששמרתי, שאומרים לי תודה שסוף סוף בכלל מבינים את הנושא. אנשים לא מבינים מה מדובר, זה נושא מורכב, אין זמן ללמוד אותו, זה לא ריאלי. לכל ח"כ יש בסך הכל שני עוזרים שחייבים לעשות הכל, כולל מזכירות, כולל זה, כולל... באמת, אני הייתי עוזר פרלמנטרי, זה פשוט לא ריאלי לדרוש את זה בכלל. ואנחנו מגיעים לדיון, ואז היה להם לפחות איזשהו נייר אובייקטיבי בתור התחלה. ואז אתה מגיע לדיון, ואתה יושב בדיון, ואנחנו יושבת שם בדיון הראשון, ואני רואה את המצגת שניר גלעד מציג, ומציג את הנתונים. עכשיו, נתונים מציג לך, אתה יודע, המצגת יפה כזאת, שעושה מקצועית, עולה לך גרפים וכאלה, נתונים הכי אובייקטיביים. נתון ראשון, כימיקלים לישראל מעסיקה 30,000 עובדים בישראל. אני יושבת, עכשיו אני אומרת, עכשיו אני עם הדוחות, אני אומרת, מה, אני מפגרת? מה, אני מסתכלת? אין, 4,500, מאיפה עוד ו-30? מה זה 30? אז יעשתי, כאילו, 30 זה אם אתה מחשב את כל המעגלים הסובבים, אתה יודע, שאומרים שזה שרשרת העסקה, שלמעשה בגלל שאתה מעסיק 4,500, אז גם המוכר בקיוסק ממול, לא הייתה לו פרנסה, אם לא היה, אז הוא מחשיב גם אותו, אבל הוא לא אומר את זה, הוא לא מציג את זה שזה 30,000 עובדים, במעגל זה נקודה, עולה לך נתון 30,000 עובדים. נתון הבא, מחמיקה למשראל משלמת 2 מיליארד שח מיסים לשנה. אני מסתכלת, אני חושבת... 2 מיליארד, אם אתה סופר, הוא הכליל בחישוב את כל העובדים שלו, מיסים שהעובדים שלו משלמים. זה אומר שאם אני מעסיקה אותך, ואני משלמת לך משכורת, גם את המס שאת משלמת על המשכורת שלך, אני מחשיבה כמס שאני משלמת, כי בעצם זה חלק מהמס שלי. עכשיו, אתה יושב, אתה מחכה שמישהו יגיד משהו, ואף אחד לא אומר כלום, כי אין את המידע הזה. המידע לא על השולחן. ואז יש חשיבות אדירה לעובדה שאנחנו נותנו בתקשורת עם הח"כים, נותנים את המידע הזה, ואז באמת חבר הכנסת מיקי רוזנטל הציף את העניין הזה. ניר גלעד התחיל להסביר, ואז התחיל, אבל התחיל שיח. עכשיו, אחרי כל פגישה שהחבר'ה של כימיקלים ישראל עשו עם חבר הכנסת בוועדת הכספים, דאגנו להתפגש איתם גם כן, ולהגיד, אוקיי, בואו תראו לנו את הטיעונים שנתנו לכם, בואו תראו לנו את הטיעונים, הנה הטיעונים כנגד, שיהיה איזשהו איזון. עכשיו, זה נשמע משהו שהוא מובן מאליו, אבל בפועל זה לא היה. הארגונים החברתיים היחידים שנכחו בדיון הזה חוץ מאיתנו, הם היו אדם טבע ודין, שהם נהדרים, אבל הם מגיבים אך ורק על הנושא של הסביבתי. ותנועה לאיכות השלטון, שהם גם נהדרים, אבל הם לא עושים לובי אקטיבי. הם הגישו נייר עמדה, אז נוצר וקום מאוד גדול לחומר הזה. עכשיו, אני לא אלאה אתכם בכל הפרטים, זה היה חודש וחצי מתישים, שבין לבין, אני באמת שהייתי אמורה להראות לכם במצגת, תכף אנחנו נעבור, הגישו אולי תלונה, שכאילו, בוא נגיד ככה, דרכתי על האצבעות של אנשים הלא זה, ולקחו אותי לשיחה אצל מנהל הוועדה, מה פתאום אני מדברת ומי זה לובי 99, ואיך אני מעיזה לדבר בדיון, ולא ככה זה, ואחר כך הגישו אולי תלונה שצילמתי, העזתי לצלם, את הסמנכ"ל כספים שלהם ואת האחראי רגולציה יחד עם הלוביסטים יוצאים מהחדר של אחד הח"כים, כי אמרנו, לא יכול להיות שהם הם פשוט כל הזמן היו שם. אני אומרת, איך זה יכול להיות שהם כל הזמן פה? כאילו, נכנסים לחדרים של ועדת כספים, כל הזמן עושים לובי. וצילמתי תמונה והעברתי לכלכליסט, אוקיי? עכשיו, הם כלכליסט כתבו קרדיט, כאילו לא היו צריכים לכתוב את הקרדיט, כתבו את הקרדיט, ואז קיבלתי שיחת שימוע,
להשקעה המשפטית של הכנסת, מה פתאום אני מצלם, עכשיו אני מ-2009 בכנסת, בחיים לא שמעתי שאסור לצלם במסדרונות, בחיים לא שמעתי שאכפו את התקנה הזאת, קיבלתי תלונה רשמית, ועברתי להיות תחת עזרה, שכאילו אסור לי לצלם, כאילו באמת דברים הזויים שאתם לא מצליחים לתאר לכם את רמת ההתקטננות שהלכה שם. אבל חודש וחצי של מאבק, ואנחנו באמת לא ידענו לאן זה ילך. עכשיו, אני לא לוקחת קרדיט שזה רק לא ב-99, הרבה מאוד אנשים, וכחלון התאבד על העניין הזה, והכל כאילו, ולא ידענו עד הרגע האחרון מה זה, אבל ששינסקי 2 עבר בשלמותו. עכשיו, את יכולה להתווכח מה אנחנו תרמנו, מה לא תרמנו, זה תמיד אפשר, כל אחד יוכל להגיד, אתה יודע, להצלחה אבות רבים לה. אז שנייה, תכף אני אסביר הכל. אני רק רוצה להגיד שסעיף ספציפית, הנה, שהיא דוגמה פרקטית, מעבר לכל זה שהגשנו את הידע, ומעבר זה שנתנו, וזה שעבדנו וזה, דוגמה לסטגו, הגשנו לסעיף, בגלל שכימיקלים ישראל כל הזמן ניגנו על הקטע של התעסוקה. הביאו את, את בני ביטאון, ראש עיריית דימונה, והביאו את יושב ראש הוועד העובדים שם, שבא ודיבר ואמר מה יקרה אם יפטרו אותנו ואין לנו תעסוקה בנגב. ולא צריך להגיד לכם שנושא התעסוקה בנגב הוא בצדק אחד הנושאים הרגישים ביותר שיש במדינת ישראל. עכשיו, אין אבל קשר בין, פשוט תסלחו לי, בין מחט לתחת, כאילו, pardon my French, אין פשוט קשר, למה זה קשור אחד לשני? ועכשיו, שלי יחימוביץ', באמת, שנכנסה בעודת הכובע, נכנסה באבא שלו, בדיונים שם, ואמרה לו, למה אתה מאיים? אתה כוחני, אתה מאיים, זה לא קשור, הנושאים. והוא פשוט, זה פשוט לא עזר, זה לא היה מי לדבר, זה רמות כוחניות שאני באמת קשה לי להסביר לכם. ואז אמרנו, אוקיי, אם זה הקטע של הפיתוח תעסוקה, בוא נעשה שחלק מהכסף, 400 מיליון שקל תמלוגים, שחלק מהכסף יצבע בחוק לטובת פיתוח תעסוקה בנגב, שכימיקלים ישראל היא היום המעסיקה בלעדית, שלא תהיה, שיהיה חובה לאוצר להעביר לפחות, אם לא את הכל, חלק מהכסף לטובת פיתוח תעסוקה בנגב, שתיפסק התלות המטורפת הזאת, וזה גם ימשוך את השטיח מתחת לטיעון הזה. הגשנו הסתייגות בעזרת חבר כנסת מיקי זוהר, שהוא נציג, מיקי זוהר מהליכוד, הוא נציג הנגב, הוא נציג מחוז הנגב של הליכוד, שהגיש את ההסתייגות שלנו. ההסתייגות, הצטרפו אליה שלי יחימוביץ' ומיקי רוזנטל, ההסתייגות התקבלה, עברה ונכנסה כסעיף בחוק, אוקיי? שזה סעיף שהוא has her name on it, נטו, נטו של לובי 99, על ידי כל השאר אפשר להתווכח, זה לפחות הנה משהו שאני יכולה להגיד לכם, לכל אורך הדרך אני יכולה לראות לכם את סרטון התודה של מיקי זוהר, וכאילו זה שכאילו ברמה הזאת. אז זה נגיד עכשיו, כל התהליך הזה שאני מספרת לכם על דוגמה קונקרטית, זה רק כדי להבהיר את יחסי הכוחות. עכשיו, כימיקלים ישראל, מעבר להיכרות האישית של ניר גלעד עם המערכת, ומעבר לקשרים אישיים, מיוצגים על ידי גלעד לובינג, שזו החברה השנייה לדעתי בגודלה, חברה מאוד מאוד חזקה, אנשים מאוד מאוד מקושרים, הם לובו אישית על ידי המנכ"לית שם, לא תגיד אחרי, לא על ידי הלוביסטים מהזוטרים יותר. אז מה היה עם לובי 99? לובי 99 הוקם, אמרנו, על ידי מימון המונים, פתחו קמפיין Head Start, אמרו, אנחנו נגייס 70,000 שקל, נעשה פיילוט 3 חודשים לנסות את הסיפור הזה. ואז עשו הצבעה בקרב כל האנשים שהצביעו, כל האנשים שתרמו ל-Head Start, שזה 1,084 אנשים, שכל אחד תרם סכום קטן, ואמרו, מה הנושאים שהכי מעניינים אתכם? נתנו להם רשימה, ונבחרו 3 נושאים. שקיפות, תמלוגים ממשאבי טבע, והרפורמה בבנקים. עכשיו, לכאורה זה סדר הדברים, אבל מן הסתם אנחנו פועלים, אם יש מטרת על של המיזם הזה, וזה משהו שהובהר מהרגע שהצטרפתי, ואני ויאיה רואים עין בעין בנושא הזה, זה נושא הפרקטיות, אוקיי? אנחנו פרקטים. מסמנים מטרות והולכים עליהם, לא מעניין אותנו לעסוק בנושאים שאין להם סיכוי, מהבחינה הזאת, מה זה שאין סיכוי? שכאילו, יש הצעת חוק ויש הצהרת חוק. מה זה הצהרת חוק? שאתה מגיש משהו כדי לקבל תקשורת. לא בגלל שאתה יודע שאין איזה סיכוי לעבור, שזה לא ריאלי. עכשיו, אנחנו פועלים באופן פרקטי לפי מה שמגיע לכסף, לפי מה שרלוונטי. ראינו שמגיע ששינסקי 2, שזה היה הנושא של תמלוגים משאבי טבע, הולכים עליו בכל הכוח. ובאמת ככה התחלנו בספתח מאוד מאוד גדול. במקביל, המשכנו לעבוד על הנושאים המקבילים, שזה נושא השקיפות למשל. מה עשינו בנושא השקיפות? יש לנו הישגים די מרשימים בזמן מאוד מאוד קצר. דבר ראשון, הלכת לנושא שהכי מעצבן אותנו, הלוביסטים. שיתפנו פעולה עם חבר הכנסת דוד ביטן מהליכוד. לא יודעת אם אתם מכירים, אני לא יודעת אם גם אתם שומעים את הדוגמאות שאני משתמשת בהם לרוב של ח"כים מהקואליציה. כחלק מהפרקטיות שאנחנו עובדים איתה, אנחנו עוסקים אך ורק בנושאים חברתיים כלכליים, אנחנו לא נוגעים בשום דבר מדיני, ואנחנו עובדים עם מי שיכול לספק לנו תוצאות, שזה אומר קואליציה לרוב. פחות אופוזיציה, יותר קואליציה. אנחנו לא מתייחסים, כי הוא לא מעניין אותי מה אידיוט, כאילו אני לא מתייחסת לדעות מדיניות וכדומה, אנחנו עובדים מי שיכול ומי שמסכים לקדם איתנו אידיאולוגיה חברתית-כלכלית שאנחנו מאמינים בה. עכשיו, במיוחד בישראל שיש אנומליה מוחלטת בין ימין ושמאל, כל החלוקה פה הרי לא קשורה למה שקורה בעולם בגלל כל הסיפורים הפלסטינים, לצורך העניין אני נכנס את החדר של שולי מועלם מהבית היהודי ולעוזר שלה, יש שמונה של צ'ה גווארה על על הלוח שם. אז אתם רק יכולים להבין כמה דברים הם באמת לא קשורים פה בין ימין ושמאל לכאורה.
ולכן אנחנו, לכן רוב הדוגמאות של ח"כים שתשמעו שאנחנו עובדים איתם, הם לרוב מהימין, כי אלה מי שהשלטון עכשיו, אם השלטון עכשיו היה בידי חדש, אז הייתם שומעים שמות משם. זה מי שיכול לספק תוצאות, אנחנו עובדים איתו. בקיצור, אז דוד ביטן מהליכוד, שהוא יושב ראש ועדת הכנסת, ואיש באמת בולדוזר שלא ראיתי כאלה כבר הרבה זמן, הלכנו עם הסיפור הזה של חוק הלוביסטים. מה זה אומר חוק הלוביסטים? אנחנו מדברים לוביסטים, לוביסטים, כל מה שסיפרתי לכם קודם. ב-2008 שלי יחימוביץ' וגדעון סער חוקקו את חוק תיקון השדלנות לחוק הכנסת, שבעצם הגדיר לראשונה מה זה הלוביסטים, הכריח לסמן אותם בסרוך כתום, כאילו זה, והכריח אותם להזדהות ככאלה, ובעצם יצר כל מיני הגבלות מסוימות על הלוביסטים, אבל אני חייבת לומר לכם שזה עדיין, כשאני הייתי עוזרת פרלמנטרית בכנסת ה-18, הלוביסטים היו מלאכים בעירם. זה היה ב-2009-2011. זה לא משנה שהיה את הסימון הכתום, לוביסטים היו כאילו, אתה יודע, על פי משק דבר. ואז מה קרה? ב-2013 ראיתם את הסרטון שהראיתי לכם קודם, היה תחקיר עובדה. מה שראיתם קודם עם המצלמה הנסתרת, הכניסו המצלמה הנסתרת לקורס לובינג, שהעבירו חבר'ה מגלעד, אותם גלעד שדיברנו עליהם קודם, ושם הוא מתרברב הלוביסט, מתרברב שבא עליו בחור שנתקע עם מלאי חומרים, חומר צהוב זרחני, שנקרא, שכחתי שם שלו, משהו, מונסודיום גלוטמט, לא תמציאו שם כלשהו, נתקע עם אליי בנמל, ומה הוא יכול לעשות, ואולי הם יכולים לעזור לו לקדם מול משהו, מול משרד התחבורה או משרד הזה, שיקנו ממנו את החומר. ואז הוא אומר לו, למה לחשוב בקטן? בוא תחשוב בגדול. מאוד מאוד, making a long story short, כולנו היום חייבים לענוד לאפוד זוהר שאתם יוצאים מהרכב, מאיפה זה בא? אבל אני אשמע לכם דבר מופרך, אבל הם העבירו, הצליחו להעביר חוק שמחייב כל אזרח בישראל ללבוש אפוד. אפוד. דרך אגב, הם גם דאגו להקפיד שזה גם יהיה אפוד זוהר מהחומר הספציפי הזה, איכשהו הם תפרו גם את התקנות של המכרזים שיצאו, שרק החומר הזה תואם את זה. אני פסלו אגב בטסט, מה ששמעתי בצהוב. מה? שלא? זה לא טוב. שלא טוב לך? בסדר. לא זוהר מספיק, אז אני אמסור את זה, אבל שתבין לך, שזה נשמע לכם מזוי, זה נשמע לכם כאילו אנחנו ממציאים, אבל עובדתית, הבן אדם עומד, מתרברב על זה, מישהו צילם אותו עם מצלמה נסתרת, זה היה תחקיר בעובדה, וזה פוצץ את הדברים בכנסת, כל הכנסת הייתה כמרקחה, רובי ריבלין שהיה יושב ראש הכנסת דאז, רתח מזעם, הוציא מכתב שבו הוא אוסר על הלוביסטים להיכנס למזנון הכנסת, להיכנס ללשכה המשפטית, להיכנס ללשכות ח"כים ללא הזמנה, להיכנס למרכז המרכז המחקר והמידע של הכנסת. כל מה שאני אומרת לכם עד אז היה נוהג שהם היו שם כל הזמן. אין מקום נקי שאתה יכול ללכת ולא יציקו לך. אני זוכרת בתור עוזרת פרלמנטרית הייתי בורחת מהר בין ועדה לוועדה שלא יתפסו אותי בשרוול. עכשיו זה גם לא נעים לך, זה אנשים שלפני שנייה עבדו איתך, וכאילו גם אתה רואה אותם כל יום והם כאילו נחזב, ואתה לא נעים. סיטואציה מאוד מאוד לא נעימה. בסוף כולנו בני אדם. ובעצם הוציא אסר עליהם להיות במקומות האלה. אבל זה גם לא איסור בחוק. מאז, מ-2008, ובעקבות כל הדבר הזה, ניסו להעביר תיקון לחוק הלוביסטים, וניסו להקשיח את התנאים שחלים עליהם, ושוב ושוב, חוקים נפלו. היה חוק ענק של יש עתיד, שחתמו עליו כל שתי סיעת יש עתיד של עדי קול, התפוגג לו, לא עבר. ובעצם אנחנו אמרנו, חייבים לעשות איזושהי החמרה בחוק. הדבר שהכי מפריע לנו, זה הנושא של רישום בפרוטוקול. מה זה אומר רישום פרוטוקול? היום אתה נכנס בכל ועדות הכנסת, ששם מתבצעת העבודה האמיתית של החקיקה. המליאה זה בסוף ההצבעה בעד ונגד, אבל כל העבודה האמיתית מתבצעת בוועדות. ויש לך תמליל מדויק של הדיון, מלבד שני דברים שבשניהם טיפלנו. אבל העיקרי, אני אתרכז שנייה בנושא של הלוביסטים. אתה רואה רשימת, הלוביסטים אין להם חובת רישום. ומה שחמור מכך, מה שאנחנו הטריף אותנו, שאנחנו נכנסים לדיון, אתה רואה שני ח"כים, שישה לוביסטים. אתה אומר, מה? מה אני מפספסת פה? למה יש פה שישה לוביסטים? הרי מישהו משלם להם כסף שהם יושבים פה. על מה ולמה? ואתה לא יודע, אתה גם לא יודע את מי הם מייצגים. אני רואה בלוביסטית של פוליסי. פוליסי מייצגת חצי מהחברות במשק. מה, אני יודעת מי מייצגת פה? כאילו, עכשיו אמרנו, בוא נעשה תיקון פשוט. שיהיה להם חובה א' להירשם בפרוטוקול, שאומר שאחר כך שאני פותחת באינטרנט ואני רואה דיון, אני רואה גם איזה לוביסטים ישבו שם. איזה תאגיד הם מייצגים, זאת אומרת למי הם שייכים, אם זה רשום להיות מהקרן בלה שהיא שייכת לעובדת באימפקט. והחשוב מכל, איזה לקוח הם מייצגים בדיון. אני רוצה לדעת שאם פוליסי שולחת... מה זה בתוקף מה? יש להם אישור כניסה קבוע לכנסת? אתה יכול היום, אתה רוצה אישור כניסה קבוע, הם יכולים ללכת לאן שהם רוצים, אתה לא אוסר, זה הכנסת היא מקום ציבורי, פתוח, גם אתה היום בתור... מה ההבדל הגדול? אתה בתור אזרח צריך להירשם לוועדה, לקבל אישור, ללכת לדיון מסוים, בודקים שאתה זה. כשלוביסט עובד ומוציא אישור לוביסט,
הוא יכול ללכת לאן שהוא רוצה, יש לו אישור כניסה קבוע. הוא יכול ללכת לאן שהוא רוצה. זה לא משנה דיבור, הם לא מדברים. א', הם יכולים לדבר, אבל הם לא מדברים לרוב. הם יושבים בדיון ואחר כך מסרים דיווח ללקוחות שלהם. עכשיו, זה לא רק הדיווחים, זה ניחא. מה שקורה בפועל זה שהם מקדמים, נגיד, משהו עם חק כזה או אחר, ואתה רואה אתם לוחשים מאחורי החק. תעשה ככה, תעשה ככה, בעוד הם בהצבעות, ככה או ככה. הפעילות היא מאוד מאוד אקטיבית. וכל ההתייחסות הזה כמשהו שלילי התחילה רק בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות. זה לא היה פעם, פעם זה היה פשוט הבונטון, ככה זה היה. עכשיו, בעקבות התחקיר הזה, באמת אמרנו, בקיצור אמרנו, בוא נעשה את התיקון הזה, שיכריח אותם להירשם. בקיצור אמרנו זה, ואמרנו, בוא נקדם את הנושא, שלפחות יהיו, אנחנו מקדמים שקיפות, אנחנו לא רוצים לעשות לכם זה, אנחנו רוצים לדעת שזה יופיע פרוטוקול, שאני אדע מי יושב שם, מתי מי שזה. מאון לאון, דוד ביטן, שבאמת אני מורידה בפניו את הכובע, לא רק שהלך איתנו, הלך איתנו בפול פאוור, מצאנו דרך בגלל שזה בקיאות, אנחנו מאוד בקיאים, אחד היופי שבאמת, להכיר את זה, זה להכיר מאוד את תקנון הכנסת ואת הכלים הפרלמנטריים העומדים לרשותנו, ויש סעיף שאומר, סעיף 80 התקנון, שאומר שאם אתה מדבר בעניינים של פנימיים לכנסת, אתה לא חייב לעבור דרך ועדת שרים לענייני חקיקה. עכשיו, אני לא אלאה אתכם עכשיו מה זה ועדת שרים לענייני חקיקה וכדומה, בואו נגיד שזה קיצור תהליכי החקיקה, שאתה לא צריך לעבור אישור של הממשלה, אלא ישירות לעבור לחקיקה נטו. מה שיוצר מצב של קצב חקיקה מאוד מהיר. עכשיו, ישבתי עם דוד, היה יום שלישי, סגרתי את הסיפור הזה, אומר לי, טוב, עד יום ראשון יהיה לך, כאילו דיברתי עם היועצת המשפטית, סגרנו את הדברים, אמרנו, עד יום ראשון יהיה לך נוסח. עכשיו אני, כנסת לא עובדת בקצב כזה, הייתי, חשבתי שהוא מסבן אותי כזה, אתה יודע. יום ראשון, 8:30 בבוקר, אני מקבל את הטלפון מהעוזר שלו. טוב, לינור, הנוסח מוכן, מחר ב-11 אנחנו מעלים אותו לוועדה. עכשיו אני, הלסת שלי הגיעה עד לפה, ואני כזה, די, יוסי, אתה צוחק עליי. אמר לי, לא, לא, אמיתי. אמרתי לו, יוסי, עכשיו באותו רגע, כאילו, שינוי לוס טוטלי, מרידים את כל הזה. מהיום להיום התחלתי לקבל אלינו סטטוס והתחלתי לקבל טלפונים, כאילו המון כל החבר'ה של הלוביסטים, הבינו שזה קשור אלינו, והיה רשום רק שינוי שקיפות בעבודת הלוביסטים, לא היה רשום פרטים מה זה, וקיבלתי טלפונים מכל המנכ"לים של כל החברות של הלובי, מה זה, מה מדובר, מה פה, מה שם, מה פה, מה שם. למחרת בדיון אנחנו מגיעה, אני וכל מנכ"לים והבעלים של חברות הלובי, יושבים בדיון, ומדברים והתחיל את זה, ואז באמת, עכשיו מיקי רוזנטל לדוגמה, יש לו הצעת חוק מאוד מאוד רחבה שמדברת, מסדירה את כל הנושא של הלובי וכדומה, שהוא ניסה לקדם והיה כאילו, אבל בסוף בסוף הוא אופוזיציה, הוא בן אדם נהדר, הוא נהדר, הוא חק מעולה, אבל הוא אופוזיציה, זה מאוד קשה לאופוזיציה לקדם דברים. דוד ביטן הוא קואליציה, הוא עובר יושב-ראש ועדת הכנסת, הוא החליט שקורה, קורה! גם הבן אדם אין לו אלוהים, באמת, הוא פשוט העלה מהיום להיום. בקיצור, הוא נתן הדיון, היה דיון דללה, סגר, העלה למחרת לקריאה ראשונה, עשה עוד דיון, תוך 3 שבועות. עבר החוק. עכשיו, זה משהו שהוא חסר תקדים ברמות שאני לא צריכה, להסביר לכם באיזה רמות. עכשיו, לא רק שעבר, אנחנו התחלנו עם הסעיף הזה, ולסעיף הזה התווספו כל מיני סעיפים נוספים של חובת צינון לעוזר פרלמנטרי, וכיבוד כבוד הכנסת, ואיסור בחוק של להיכנס להעביר חומר למחקר המרכז והמידע, ועוד כל מיני סעיפים נוספים שהתווספו תוך כדי. אבל השורה התחתונה היא שזה עבר כחוק, והחל מהראשון לפברואר, כל לוביסט שנכנס לדיון, מחויב לרשם, למלא טופס של שדלן, לרשום מיהו, את מי הוא מייצג, ואיזה לקוח הוא, איזה תאגיד עובד, ואיזה לקוח הוא מייצג. עכשיו, מיותר לציין שאין לי יותר מדי מי לאכול ארוחת צהריים בכנסת עכשיו. אני לא הדמות הכי... בנושא, יש כל מיני, מה מבחינת, לא, יש חוקים שונים לחלוטין בכל מקום, יש את המידע הזה, יש מחקרים משוואתיים, זה שונה לחלוטין בכל, ממקום למקום. אגב, אם אתה יודע מה המקור המילה של לוביסט, סתם מידע כללי, בפרלמנט הבריטי, יש בין, פיזית בין הבית, זה יש בלובי, כן, בין שני החדרים, כאילו יש את הלובי וכאילו נפגשים בלובי, אז זה המקור של המילה לוביסט. אבל שורה תחתונה, זו דוגמה לשינוי תקינות חקיקה שעבר נכנס לתוקף וכבר מיושם, החל מהראשון לפברואר. בזכותנו. הנושא השני שקידמנו נושא שקיפות, זה נושא של מה שדיברנו קודם על פרוטוקולים של ועדת, של הוועדות, שהכל מתומלל, אבל בסוף רשום לך 2 בעד, 1 נגד. מי בעד, מי נגד? לא יודעים, זה לא מופיע בתוך. למה? שאלנו, למה? למה זה ככה? למה לא כתוב לי? אני רוצה לדעת אם קבל הצביע בעד או נגד. אני רוצה עכשיו לחזור לפרוטוקול של 2002 ולראות איך קוראים לו פועד הצביע על ננשווילי. מעניין אותי לראות. אני רוצה לראות איך שלי, לא יודעת מה, איך שלי הצביע על הגז, לא יודעת מה, מעניין אותי לראות. אין את המידע הזה, אתה לא יודע, אתה יודע, יש 5 בעד, 2 נגד. אוקיי, אנחנו שואלים, אמרו לנו לא, זה עניין טכני, בזמן ההיסטוריה. זה לא נרשם בפרוטוקול? זה לא נרשם. אין, היום זה לא רשום בפרוטוקול. פרוטוקול רשום לך בעד ונגד, רשום כמה בעד, כמה נגד, לא רשום לך פירוט שמי. במליאה יש פירוט שמי, בוועדות אין. עכשיו, זה גם מידע חשוב משפטית, אתה אומר כאילו, זה רלוונטי, אחר כך מגלים ניגודי עניינים, תן לבדוק את המידע. המידע לא קיים. בקיצור, אמרו לנו, זה טכני. בזמן ההסתגעויות, אנשים מצביעים ומורידים, והקלדניות לא יכולות להספיק לכתוב את הכל. אמרנו, אוקיי, בקיצור, מאוד, לא, making long story short, אותו דוד ביטן, קידם איתנו, יש לו היום פיילוט בוועדת הכנסת של טאבלטים, מדהים, 2016, שחקים מצביעים
עם הצבעה אלקטרונית, שזה מוזלת גם פרוטוקול, יש לנו הבטחה ממנכ״ל הכנסת, שבהנחה שעד סוף המושב הזה זה יעבוד כמו שצריך, זה אמור להיות מוכל בכל שאר הוועדות. אז הנה נושא שני של שקיפות מאוד משמעותי שקידמנו. נושא נוסף מאוד משמעותי שקידמנו בתחום השקיפות, זה נושא, זה חוק המאחרים. אם יצא לכם לראות לפני איזה חודשיים היה תחקיר, לפני חודש וחצי, היה תחקיר בערוץ 2 עם דני נוימן, מהצ'קלקות, יצא לכם לראות? כל מי שראה אותו, אני חושבת, ולא תקפה אותו תחושת בחילה, באמת, אני אומרת, דרשני, זה כאילו, היה למי שלא ראה, אני אשלים פערים, דני נוימן, שהוא היה פרשן ספורט, אם אני לא טועה, הוא מתראיין זה, ומשוויץ בפני המראיין, אם אתה צריך משהו משרד התחבורה, אתה בא אליי, אני סוגר לך את זה, אני זה, אני עכשיו מקדם, שיהיה צ'קלה כחובה על כל רכב. עכשיו, תשמע, משהו חזוי, שאתה אומר, לא יכול להיות שזה, וכן, הוא קבע לו עם פגישות, ואתה אומר, לא, כאילו לא אמיתי, עכשיו הארץ רעשה וגעשה, אבל וואלה, הוא לא עבר שום חוק. אין היום שום חוק שמתייחס לנושא השדלנות ולנושא לובינג מול משרדי ממשלה ורשויות מקומיות, אך ורק בכנסת. החוק חל רק בתוך הכנסת. כל מה שהם קוראים מחוץ לה, לא קיים. בקיצור, זה נושא שמטריד אותנו כבר הרבה מאוד זמן. אמרנו, יש מומנטום ציבורי חזק. תוך 48 שעות כתבנו הצעת חוק. גייסנו בשבילה את שלי יחימוביץ' ואת רועי פולקמן מכולנו, שהוא יושב ראש סיעת כולנו. שימו לב שאנחנו מקפידים לעבוד קואליציה, אופוזיציה, כי אם לקחנו מישהו מהאופוזיציה, אנחנו גם ניקח מישהו מהקואליציה כדי פרקטית להעביר את החוק. והגענו בשביל המדע, עשינו שילובי נוסח, אני לא צריך להגיד לכם שכאילו, עד שהגענו שם לפשרה על הנוסח, נורא ללא, הגשנו הצעת חוק שהוגשה ב-18 לינואר, אמורה לקבל, עד המושב הבא תקבל גם פי, ויש מומנטום ציבורי מאוד רחב להעביר אותה, היא מסדירה לראשונה את נושא השדלנות מול משרדי הממשלה. אין שום חוק שלפחות יהיה אפשר להגיד שהוא עבר משהו, שיהיה אפשר להטיל עליו סנקציה, כיום אין. החוק מטיל על בעצם מחייב חובת דיווח על האנשים שעוסקים, בעצם על המאחרים, על האנשים שעוסקים במקדמים אינטרסים תמורת כסף, בין במשרדי הממשלה ובין אם ברשויות מקומיות. ואם אתה לא מדווח את זה, אם מוטלת יש סנקציות, עד רמת, כאילו, סנקציה פלילית, אוקיי? בקיצור, אז זה נגיד דוגמה לחוק נוסף שקידמנו בתחום השקיפות. ואם אתם זוכרים שהיה שלושה נושאים, היה שקיפות, תמלוגים שבטבע, והנושא השלישי היה רפורמה הבנקים. אני לא יודעת כמה מכם יודעים, עכשיו מתנהלת ועדת שטרום. אם שצריך לכם לשמוע, דור שטרום המונה הגבלים לשעבר, הוא היום, כך נוצם אותו בראש ועדה, שעוסקת בהפרדת כרטיסי אשראי בבנקים. צריך לכם לשמוע על זה. ועדה שאמורה לטפל בנושא הריכוזיות בבנקים, אמורה להתמודד עם הבעיות שם, ועדה ציבורית. העבודה שלה מאוד מאוד מתעכבת, ומכל מיני סיבות. בשורה התחתונה אנחנו מתעסקים עם החומר, הרגשנו נייר עמדה לוועדה, הופעתי בפני הוועדה לפני כשבוע וחצי, הגשנו את עמדתנו, מחכים שזה יגיע לכנסת כדי באמת לקדם את הנקודות שאנחנו מאמינים בהן, שאמורות לפתוח ולשחרר מעט את הריכוזיות בשוק הבנקים. למעשה אתה רוכש מוצר, זה לא, אתה מקבל בעצם, מקבל משהו, מה אתה מקבל? אתה מקבל קו ישיר למישהי שמייצגת אותך בכנסת, אתה זוכה להצביע באופן שיטתי, כל כמה חודשים אנחנו מעלים נושאים להצבעה, להצבעה דמוקרטית, אתה מוזמן למפגשי חברים, שאנחנו מביאים כל פעם הרצאות של אנשים מעניינים, היה גיא רולניק, עמית סגל, יהיה נדב ויאל בקרוב, יש לך, אתה בעצם הופך להיות איזשהו חבר בקהילה. עכשיו, הנושא השני שאני רוצה להסביר זה דמי השתתפות הקבועים אל מול מה זה אומר. אנחנו מעדיפים שמישהו ייתן לנו 20 שקלים בחודש, ולא ייתן לנו תרומה חד פעמית של 5,000 שקלים, למרות שכלכלית זה לכאורה הרבה יותר היה האופציה השנייה. למה? כי אנחנו צריכים ליצור ודאות כלכלית לאורך זמן. אנחנו מודעים לעובדה שיש, זה משהו מאוד חדש. אנחנו למעשה הולכים למכיוון שהוא מאוד לא מוכר בישראל. אנחנו עוברים בראשון למרץ, להיות הארגון החברתי הראשון אי פעם בישראל, יכול להיות שגם בעולם, שממומן אך ורק על ידי מימון המונים. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו לא מקבלים תרומות משום קרן, משום פרסונה, משום חברה, אך ורק תרומות קטנות. החל מהראשון למרץ, אנחנו כבר עומדים, דיברנו על 30,000 שח שאנחנו צריכים כדי להתייצב, אנחנו עומדים כמעט על 25,000, שתורמים מעל, נותנים, משתתפים מעל 700 איש, שזה מדהים אם תחשבו על זה, זה משהו שהוא חסר תקדים, שנותנים כל אחד 20, 30, 40, 50 שקלים בחודש, איש איש כפי יכולתו, יש לנו מישהו אפילו שמשתתף בשקל לחודש, מבחינתנו זה קול שווה לכל, ברור שעדיף קצת יותר, אבל אתה יודע, זה קול, כל הקולות שווים, זה לא משנה אם נתת 5,000 שקל או אם נתת 20 שקלים, יש לך קול אחד בהצבעה, זה מבחינתנו עיקרון בסיסי הכרחי, ואנחנו מאוד מאוד מאמינים שכדי לייצג את האינטרס בעצם הציבורי הנקי, אנחנו צריכים להישאר כמה שיותר, להישען אך ורק על ידי הציבור שאותו אנחנו מייצגים, ואז תמיד שואלים אותי, רגע, אבל מה יקרה אם מחר יפקדו לכם 300 עובדי בנק לאומי, והם בעצם ישפיעו... או זה, כי הם ישתלטו על הזה. אז יש לי שתי תשובות לכך.
אחת, ביום ש300 עובדי בנק לאומי התפקדו ללובי 99, אני אומרת, וואלה, עשינו משהו כמו שצריך. והתשובה השנייה, שבאמת הם לא צריכים את זה, כי יש להם דרכים הרבה יותר קלות ונוחות ופשוטות להשפיע, מאשר להצטרף ללובי 99 במוניהם. אצלהם היחסים שם של ההון שלטון הרבה יותר קרובים והרבה יותר קלים. ופה לובי 99 מנסה להיות, אם הלוביסט מגלעד התרברב שהוא שם המקף בין ההון לשלטון, אנחנו מנסים להיות המקף בין ההמון לשלטון, להפריד קצת את הקשר הזה בין ההון לשלטון. ודוגמה אחרונה שראיתי פה ושכחתי להסביר לכם עליה, בגלל העודף מידע, אבל רק באמת זו דוגמה נורא טובה, שהחתמנו ממש לפני שבוע וחצי, הגשנו את הצעת החוק להערכת חובת הצינון שחלה על המפקח על הבנקים, שהיום בחוק היא שנה. ואם אתם מכירים, אם יצא לכם לדעת תופעת הדלתות המסתובבות משנות ה-60 עד היום, כל מפקח על הביטוח, כל מפקח על הבנקים, גם הביטוח, אנחנו מדברים עכשיו על הבנקים, סיים תפקיד ועבר לעבוד באחד הבנקים, או כיור, או כמנכ״ל, או כדירקטור, כולם מלבד אחד, שאגב, יואב לימן, שהוא היה היחיד שגם ניסה לעשות איזושהי רפורמה, ובאופן מפתיע היחיד שלא הלך, אבל כולם בשנות ה-60. עכשיו, אם פעם עוד הייתה בושה, וחיכו, יש את אחד שחיכה 7 שנים, גליה מאור חיכתה 4 שנים, ואחר בערך ממאי אחד, כולם, חיכו שנה, שזה השנה בחוק, ומאותו רגע כולם עברו להיות שנה, שזו השנה שיש בחוק, שזה אומר שאתה עוד לא מסיים תפקיד, וכבר אתה סוגר את הג'וב הבא שלך. ואז שאתה רואה את המצב בשוק הבנקאות, ואתה אומר, איפה הרגולטור? איפה המפקח הזה? אתה אומר, הנה הוא, יושב בבנק לאומי, יושב בבנק דיסקונט. שזה פשוט הצעה, עכשיו אמרנו, חייבים משהו לעשות. נכנסנו לחפש וראינו שכבר הוגשו הצעות חוק, גם ב-2002 וגם ב-2006, והן לא עברו. אבל מה המידע המאוד מעניין? מי חתום על הצעת החוק מ-2006? חבר הכנסת דאז משה כחלון, שהיום כידוע הוא שר האוצר. הגיש הצעה ב-2006, שכמובן לא התקבלה ולא עברה, ואמרנו, אופ, הנה הזדמנות פז לקדם את הסיפור הזה. ומ-2006 עד 2016, ב10 שנים האלה קרה המון. כי אני רוצה להגיד לכם, במי שנמצאת בכנסת כבר 7 או 8 שנים, הכנסת היום היא הכנסת הכי חברתית שהייתה את פעם. ואם שואלים אותי מה האינטרס שלהם לעבוד איתנו ולא לעבוד עם לוביסטים מסחריים, יש היום באמת רצון אמיתי של הח"כים להצטייר כעובדים למען הציבור, לעבוד איתנו, לעשות דברים שבאמת גם תקשורתית ניכרים כעוזרים, וגם באמת עושים דברים חברתיים, ונותן להם באמת קלפים להציג שעשו. ועל החוק הזה, של החוק הערכת הצינון המפקח על הבנקים משנה ל3 שנים, החתמנו 10 ח"כים, אחד מכל סיעה, שזה פול האוס, בראשות, היוזמים הראשיים זה יואב קיש מהליכוד, אלי כהן מכולנו, אחר כך יואב בן צור משס, אורי מקלב ביהדות התורה. יש לנו ממש רשימה של אחד מכל סיעה. 10 סיעות הבית חתמו על החוק הזה. איפה ב-2006 היה דבר כזה? החוק הזה לא הצליח לעבור. תראו איזה שינוי משמעותי, וזה פה משהו שאני רוצה כן לתת איזשהו שיח של תקווה, כי הרבה מאוד פעמים אני מרגישה שיש הרגשה קצת של ייאוש בקהל. ואני רוצה להגיד לכם שחל שינוי, כאילו אני מרגישה את זה. יש שינוי בשיח. המחאה החברתית כן עשתה משהו. ויש היום רצון אמיתי לפעול לטובת הציבור, ויש רצון אמיתי לעשות דברים טובים. לפעמים פשוט צריך לתת את הכלים ולהגיד, הנה, תעשו. איך הצעת החוק הזו שוכבת לה במרתפים? פשוט צריך להציף אותה ולהגיד, הנה, בואו תחתמו, בואו תקדמו. וזה קורה. אז באמת, אחרי שסיימנו לכם את כל באמת ציינו מה הספקנו לעשות בתקופה יחסית מאוד קצרה של 5 חודשים, אני רוצה להגיד משהו מאוד, מאוד, באמת מסר מאוד משמעותי. תראו מה עשינו ב5 חודשים, כשמאחורינו עבדו ברוטו 1,500 איש. תחשבו מה פוטנציאל העשייה אם יהיה 10,000 איש. אני אומרת את זה על אמת, כי אני חושבת שהאווירת הייאוש הכללית הפושה בקרב מיטב אזרחי ארצנו מרפא את ידי רבים, והנה אנחנו נותנים לכם פה כלי אמיתי לעשות דברים ומוכיחים לכם שזה עובד. אני חושבת שהאתגרים שעומדים בפנינו עכשיו הם באמת, הם לא משהו שזה לא בשמיים, להוסיף עוד כמה מאות חברים בסכומים משתנים לפי בחירתכם, העיקר שיהיו באמת קבועים. אנחנו לא רואים את זה שוב כתרומה, אלא באמת כדמי השתתפות בארגון. אתם בעצם הופכים להיות co-founding בסטארט-אפים שלנו, זה סטארט-אפ חברתי לכל דבר ועניין. אנחנו מאמינים שפוטנציאל הגדילה פה הוא עצום. זה לקחת במקום לשבת בשיחת סלון ולהתלונן, זה לקחת ולעשות משהו אקטיבי. רק שנייה, באמת אתם לא, בוא נגיד, 700 אנשים כבר הצטרפו קבוע. ואנחנו מקווים שהמספר הזה רק ילך ויגדל. איך אתם באמת מצטרפים? אתם נכנסים לאתר שלנו, כל הזמן יודעים מה קורה. ברגע שיש הצבעות, אתם בוחרים כשאתם נרשמים, אתם רוצים, מוכנים לקבל אס-אמסים או לא. אם כן, אז כשיש הצבעה, רושמים לכם, מתקיימת הצבעה, תיכנסו, עושים פרק זמן של הצבעה, נגיד 2, 3, 4, תלוי בהתאם לזה, שנותנים לאנשים לזמן להצביע, אחר כך מפרסמים את התוצאות, רואים מה נבחר. יש וקום מטורף.
בנושא הזה של הלובי אקטיבי בקרב החקים, ואני בגלל זה מאמינה שהפוטנציאל פה הוא עצום, ואנחנו מאוד מאוד נשמח על כל אדם פה שיצטרף אלינו, וגם אם זה אחר כך מעבר להצטרפות, אתם מעוניינים לתרום מעבר לזה מבחינת עניין הזמן שלכם, דברים לעשות, יש אינסוף דברים לעשות, רוצים לעשות חוק בית כזה שיש לכם מלא מכרים פוטנציאליים, אנחנו גם, כמו שאתם רואים, אנחנו מגיעים, אני או יאיה מגיעים לסלון ביתכם הקרוב, אם יש לכם 15 עד 20 איש אנחנו נגיע, המטרה שלנו באמת כעת היא להרחיב את השורות. זהו, אני אשמח לכל שאלה שאם יש. אבל מעבר להסתרפות. כן. איך מקדמים נושא? בוא נגיד שאחד מאיתנו יש לו נושא. אתה, אז יפה, אז אנחנו פותחים ממש עוד. אנחנו, המושב נגמר בסוף מרץ. ממש לקראת סוף המושב, אנחנו הולכים לפתוח תקופה של כשבועיים, שבה אנחנו נותנים לנושא, נותנים לכל ה... זה אפשרות להציף נושאים. מתוך כל הנושאים שיעלו, אנחנו נראה מה הם הנושאים, שוב, אני מסבירה, מציגה שוב, אנחנו פרקטיים. רואים נושאים שרלוונטיים מבחינת, יש משהו פרקטי שאני יכולה לקדם, מגיע לכנסת בקרוב, לא מגיע לכנסת בקרוב, יש יוזמה ממשלתית שמתקרבת, אין. אנחנו מכירים את המטריה, בוחרים את הנושאים היותר רלוונטיים, מעלים אותם להצבעה. אם הנושא שלך ייבחר, אז אתה יודע, זה הקהל, כאילו, הרוב אמר את דברו. אנחנו לא מחליטים. בוודאי, בוודאי, אנחנו עושים, זה תהליך, אתה מעלה נושא, ואז אתה מקיים הצבעה, יש תקופה של הצבעה, ואחרי הצבעה אתה מודיע כאילו כל מה שנבחר. עכשיו גם, אתם לא בוחרים ברמת הסעיפים, אתה בוחר נושא גג, שבתוכו אנחנו אחר כך, לפי ההיכרות שלנו עם המטריה, לפי מה שרואים שמגיע, כמו עם השקיפות, שאנחנו מיקדנו את זה בדברים ספציפיים, כי וואלה, האזרח הפשוט לא מכיר את יגידי למקד כך, מה, מבדע מה זה ועדת שרים לעניין חקיקה, אז לא, אז אני פורטת, אנחנו פורטים את הנושאים עבורם, וגם את זה, בתוך זה, אם עולים דברים בלטמים, אם עולים דברים בלתי צפויים, אנחנו מעלים להצבעה. בסופו של דבר אנחנו ארגון דמוקרטי ואנחנו גם מאוד מאוד פרקטיים, שזה אומר שאם עולה לי משהו מחר, אתה יודע, ואני לא יכולה לעשות את ההצבעה, ואני חושב שזה משהו שהוא כן קשור לנושא הגג שלנו, אז אנחנו כן נלך עליו. אני פשוט אומרת, אנחנו, יש פה עניין של גמישות וגם אמון, אבל הרוב, הכל הוא בשיתוף פעולה. לרובכם אני מקווה שיש פייסבוק, למי שלא, אני מזמינה אתכם להיכנס לעמוד הפייסבוק שלנו, לובי 99, הכל נמצא שם, אנחנו מעדכנים שם על הכל. מי שרוצה עדכונים עוד יותר פרטניים, שיכנס לעמוד שלי, לינור דויטש, שם אני מעדכנת גם עוד יותר בקטנות, כאילו ברמה של צ'ק אין מהכנס, כאילו שתראו באמת מה אנחנו עושים ומה אני עושה כמעט בכל רגע נתון מהבחינה הזאת שתהיה שקיפות מלאה.